והזין סמוך לגמר היום, הזין מתחיל מתור רשות זה מזה, ומתחילים לומר חידות ושירים נפלאים זה לזה. מה הכוונה סמוך לגמר היום? מה זאת אומרת סמוך לגמר היום? אז בפשוטו הכוונה כשהוא עומד להיגמר, כן? אבל מה הכוונה כשהוא עומד להיגמר? ומה קשור פה חידות ושירים נפלאים זה לזה, ואיחולים, וברכות פרידה? מה זה אומר? סמוך לגמר היום פירושו נקודת החיבור של הזמן עם הבחינה שיש מעל הזמן. זה נקרא סמוך לגמר היום, איפה שהזמן נגמר. היום פירושו יחידת זמן שהלב נותן למעיין. סמוך לגמר היום, איפה היום נגמר? היום נגמר כשהזמן מתבטל, כשהזמן נגמר בחיבור שלו מעל הזמן. זה נקרא סמוך לגמר. זאת אומרת, סמוך לגמר היום פירושו בחיבור של הזמן ומעל הזמן, ששם היום נגמר. אזי מתחילים ליטול רשות זה מזה. מה זאת אומרת? ומתחילים לומר חידות ושירים נפלאים זה לזה. עכשיו פה יש שני דברים מעניינים, ותכף רבי נחמן כן יאמר, וכשזה היום הולך ממקום שהוא בא משם, אז הוא הולך גם כן בחידות ושירים נפלאים מאוד, שיש בהם את כל החוכמות. שימו לב להם, יש פה שתי נקודות. נקודה ראשונה זה הנושא של האיחולים והברכות פרידה, שזה בעצם ביטוי של אהבה. זאת אומרת, זה בעצם מדבר על ביטוי האהבה והאחדות שיש בין הזמן למעל הזמן. וגם יש פה את ההיבט של ברכות פרידה. ברכות פרידה הכוונה ההיפרדות, זאת אומרת, זה איחול של ברכות פרידה. זאת אומרת, כשאתה אוהב מישהו והוא נפרד ממך, אז אתה מברך אותו ברכת פרידה, שזה בעצם עוד פעם ההיבט של האהבה, של הרצון של הזמן ומעל הזמן להתאחד. זה נקרא ייחודים וברכות פרידה. ברכות פרידה זה בגלל שהם מתרחקים או מתקרבים. ומתחילים לומר חידות ושירים, שתכף רבי נחמן אמר, חידות ושירים נפלאים מאוד, שיש בהם את כל החוכמות. מה זאת אומרת? רבי נחמן בעצם בא להגיד לך רבי נחמן אמר, אני כזה סוד, שגם אם מגלים את הסוד, אני נשאר סוד. יש סוד כל כך גדול, שגם תגלה אותו, יישאר סוד. כפי שרבי נחמן אמר על סוד העיבור, כי היא חוכמתכם ובינתכם, שאתה יכול לגלות את הסוד, ואף פעם פיכם יישאר סוד. מה זה נקרא סוד העיבור? סוד העיבור, הכוונה, הסוד, איך הצמצום, הסוד של הצמצום זה נקרא סוד העיבור. איך החלל הפנוי מעובר בתוך האינסוף, זה נקרא סוד העיבור. עכשיו, מה הכוונה חידות ושירים? הכוונה היא שיש אין סוף שכל בשכל של הצמצום. זאת אומרת, חידות ושירים, הכוונה, החוכמה האין סופית, שרבי נחמן אומר שיש את כל החוכמות שבעולם בחיבור של הזמן עם מה שיש מעל הזמן. מה הכוונה? הכוונה היא שהחוכמה הכי חכמה בעולם זה היכולת להכיל את ההפכים. למה יכולת להכיל את ההפכים? כי מצד אחד אתה אומר הזמן ומעל הזמן נפרדים, מצד שני אתה אומר הם לא כן אחד. בכל מקרה, הנושא הזה של הצמצום יש בו שני היבטים. היבט אחד זה היבט של אהבה, הנושא של האיחולים והברכות פרידה מתחילים ליטול רשות זה מזה. מה זה גם רשות זה מזה? זאת אומרת שגם המעל הזמן, גם הוא מבקש רשות מהזמן להיפרד ממנו. כי לפני הבריאה, הזמן ומעל הזמן הם ישות אחת, הם שווה כוחות. והם מבקשים רשות להיפרד זה מזה, ושאחד יהפוך, ושאחד יהיה מתחת לזמן, ושאחד יהיה מעל הזמן. שהם יהיו בנפרדות זה מזה. לכן שניהם מבקשים רשות זה מזה. והם מתחילים לומר חידות ושירים נפלאים זה לזה. חידות ושירים נפלאים זה לזה, הכוונה שיש שם שכל גדול, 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 גדול. בנושא הזה של הצמצום. ודבר נוסף שצריך לשים לב, החידות והשירים, הכוונה, הצורה שבה בחינת מעל הזמן מלובשת בתוך הזמן. זה החידות והשירים. כי בכל דבר ודבר בעולם יש בו חידה ושירו. כל דבר בעולם, כמו לדוגמה הסיפור עכשיו שאנחנו קוראים אותו, לכאורה סיפור, אבל הסיפור הזה הוא חידה
מאוד גדולה. שאם אתה מפצח את החידה, אז גם אתה מקבל שיר מאוד יפה. כי יש שני סוגי שירים. כשאתה בתוך היער, בסיפור על איש היער, כשאתה בתוך היער, יש לך שיר. איזה שיר יש לך? חיות טורפות, חיות צועקות, חיות רוצות לטרוף אותך. אבל אם אתה, יש לך את השכל של איש היער, אתה פתאום מתחיל ליהנות מהשיר של החיות. אתה אומר, רגע, בכלל לא רוצות לטרוף אותי, בכלל זה שיר מאוד יפה. זאת אומרת, תלוי איזה סוג של שיר, גם חידה. חידה יכולה לעשות לך כאב ראש, אם אתה לא מצליח לפצח את החידה, נגיד, מה הסיבה של כל הסיבות? זה חידה, איך אתה יכול למצוא את הסיבה של כל הסיבות? זה חידה. וזה שיר זוועתי. למה זה שיר זוועתי? כי זה סוף הסחרחורת, השאלה הזאת, איך, מה הסיבה של כל הסיבות? אבל, אם אתה מבין את זה, אז זה חידה ושיר נפלאים ויפהפיים, כי יש פה שכל הכי יפה בעולם. הרעיון הוא שבכל דבר בעולם יש שכל מלובש, בכל דבר בעולם יש שכל, בכל דבר בעולם יש את האינסוף שמלובש. ואיך הוא מלובש? באמצעות חידות. שכאשר אתה מפענח אותם, שזה בעצם שירים, שיש לך כל מיני גלים, כל מיני מכה ממה שנקרא, כל מיני רבדים, כמו שיש יש תדרים מסוימים. אין לך כל מיני רבדים שבהם האחדות מלובשת בתוך הנפרדות. זה הכוונה סמוך לגמר היום. אז הם מתחילים לתאום רשות זה מזה, זאת אומרת ששניהם שווה ערך, רשות זה מזה, ומתחילים לומר חידות ושירים, וגם, ויש לנו גם את הזה, יש לנו פה שני היבטים. רבי נחמן אומר, באהבה רבה והשתוקקות גדול מאוד מאוד. כי זה הכל בחינה אחת. כי ברגע שאתה מפצח את החידות ואת השירים של המציאות, אז בעצם גם יש לך אהבה גדולה והשתוקקות גדולה מאוד מאוד. כל האנשים בעולם שמחפשים זוגיות, הם בעצם מחפשים לחוות את אותה תחושת אהבה ללא תנאי אל המציאות שהאדם מגיע אליה כאשר הוא מפצח את החידות ואת השירים שנמצאים סמוך לגמר היום. דהיינו, הוא מפצח את החיבור של הזמן מעל הזמן, ואז בעצם הוא חווה את האהבה הגדולה שיש שם בין הזמן למעל הזמן. כי אז האדם, שהוא בעצם ישות שנמצאת בתוך הזמן, הוא חווה את האהבה שיש מעל הזמן. מה שרבי נחמן אומר, יש אהבה שבזמן ויש אהבה שמעל הזמן. מה זה נקרא אהבה שמעל הזמן? הכוונה, האחדות של הבורא עם הבריאה, כפי שהיה לפני הזמן. כי גם לפני הזמן היה בורא בבריאה, אלא מה? שאז הם היו אחד. זה נקרא אהבה שמעל הזמן, שהאדם אוהב את המציאות כמו שהמציאות אוהבת את עצמה. כישות אחת ממש, מה שנקרא אהבה עצמית. וזה האיש חסד האמת, הנעלה של השגחה הזה, וכשמגיע היום בסופו ממש להיות נגמר ונפסק, אז זה האיש חסד האמת, הוא נותן במתנה יום אחד ללב, והלב נותן למעיין, ואז שוב הזמן למעיין, שוב הזמן למעיין. שימו לב, מה שרבי נחמן אומר פה, עכשיו הוא מסביר לנו שאיש חסד האמת, הכוונה חסד האמת, הבחינה של חסד האמת, הבחינה שמעל הזמן, היא בכל רגע מחדשת את הזמן, כשמגיע היום בסופו ממש להיות נגמר מה נפסק. זאת אומרת, בכל רגע ורגע הזמן נגמר. אז בכל רגע ורגע הוא נותן במתנה יום אחד ללב. זאת אומרת, בכל רגע ורגע יש את התהליך של הצמצום, בכל רגע ורגע יש את הבריאה של הזמן, והלב נותן יום למעיין, ואז שוב יש זמן למעיין. ואז בעצם המעיין עכשיו יכול להיות קיים גם בתוך זמן. וכשזה היום הולך ממקום שהוא בא משם, מה הכוונה ממקום שהוא בא משם? שזה עכשיו ההשתלשלות של הזמן בתוך הבחינה שמעל הזמן. זה נקרא היום הולך למקום שהוא בא משם. למה? כי הזמן יש לנו רגע אחד. יום זה כוונה רגע. הוא מחובר גם לפניו וגם מאחוריו, הוא מחובר עם הבחינה שמעל הזמן. גם מלמטה, גם מלמטה. זאת אומרת, בכל רגע ורגע הזמן בא, זה נקרא במקום שהוא בא משם, אבל יש לו גם סמוך לגמר היום. מה הכוונה סמוך לגמר היום? הכוונה שבסופו הוא גם מחובר למעל הזמן. זה כמו שיש לנו אין זמן ובאמצע רגע אחד של זמן. ואז יש לנו סמוך לגמר היום. מה הכוונה סמוך לגמר היום? המקום שבו הזמן נעלם
הזמן נעלם אל תוך מעל הזמן, הכוונה שהזמן נעלם ונכלל באינסוף, ויש לנו גם כן את הבחינה שהוא בא משם. מה זאת אומרת שהוא בא משם? השלב שבו הזמן נוצר מתוך הבחינה שמעל הזמן. זה שתי הבחינות, יש את הבחינה סמוך לגמר היום, ויש לנו את הבחינה של הולך למקום שהוא בא משם, וגם שם רבי נחמן אומר, אז הוא הולך גם כן בחידות ושירים נפלאים מאוד, שיש בהם את כל החוכמות. שזה מה שאמרנו, את שני ההיבטים, יש את ההיבט של האהבה, ויש את ההיבט של החוכמה, ששניהם זה בעצם בחינה אחת, כי האהבה פירושו להבין שהכל אחד, ולהבין שהכל אחד זה גם שיא החוכמה. שיא החוכמה ושיא האהבה זה אותו דבר, בשיא החוכמה אתה מבין שהכל אחד, אז במילה אתה חווה את שיא האהבה, כי כאשר הכל אחד, יש לך את שיא האהבה. ויש שינויים בין הימים, כי יש יום אחד בשבוע, ויום שני וכו', וחלש ראשי חודשים, הימים טובים. אוקיי, ורבי נחמן עכשיו אומר שיש הרבה פרספקטיבות של זמן, שזה הנושא, כי בתוך הצמצום עצמו יש הרבה עמקויות של צמצומים. יש צמצום גדול, ויש מקום שבו, יש מקום שבו בחינת מעל הזמן יותר גלויה, ויש מקום שבו בחינת האחדות פחות גלויה, ויש מקום שבו יש יותר טוב ורע, ויש מקום שבו יש פחות טוב ורע, יותר אחדות, יותר נפרדות, יש כל מיני בחינות שונות של, זה נקרא יש שינויים בינינו, כמובן יש עמקויות שונות של צמצומים, יש צמצום גדול וצמצום קטן וכו' וכו'. וכל הזמן שיש לאיש חסד האמת, הכל על ידי, הקבד פה אומר, תדעו לכם, כל הזמן, שיש לאיש חסד האמת, זה הכל על ידי. למה? כי אני הולך ומקבץ את כל החסדים של האמת, אשר מהם התהוות הזמן. ועל כן הוא חכם יותר אפילו מהחכם ענן, שהוא חכם כמו הזמן שירצה, כי עיקר כל הזמן והימים, כולם מצבים על הדור, על ידי הקבד פה שהוא מקבץ את החסדים של אמת משם הזמן, ואיתם יש חסד האמת, נותן ללב ונותן למעיין. נמצא שעיקר התהוות הזמן עם החידות והשירים שיש בהם כל החומות, הכל על ידי הקבד פה. נמצא שיש לי הסכמה מזה יש חסד האמת שאני יכול לומר חידות ושירים שיש לנו את כל החוכמות ואתה נותן לכם מתנה לגמורה לדרשה שתהיו כמוני ונעשה שם שמחה וחדווה גדולה מאוד. מה הכוונה? פה בעצם מסתיים הסיפור על הקבצן כבד הפה ומה שהוא בעצם אומר להם, תקשיבו, אני יש לי את כל החוכמות יותר מההוא שאמר שיש לו חוכמה כל, כמו כל יום שתרצו. למה? כי כל היווצרות הזמן זה בזכותי. וכפי שאמרנו, מה הסברנו בעניין? הסברנו בעניין שהצדיק האמת, איש כבד הפה, מה זה כבד הפה? השתיקה, שאתה בדרכת שתיקה אתה כבד הפה, אתה לא מדבר, אתה כביכול בשתיקה, מעל המחשבה, מעל ההגדרה, אתה שותק רצונך, הרצון שלך שותק. אתה לא רוצה דבר מסוים, אתה ברצון אין סוף, רצון בלתי מוגדר. אתה לא מצמצם את עצמך. השתיקה, כבד פה, על ידי זה בעצם הוא מקבץ את החסדים של אמת. מה הכוונה? שהוא מוצא את החסד של האמת שיש בכל דבר. זאת אומרת, שהוא מוצא את האין סוף שיש בכל דבר. זה נקרא את החסד של האמת. את המעל הזמן שיש בתוך הזמן, את המעיין שמלובש בתוך הזמן, זה מה שהוא מוצא. ועל ידי זה מתהווים כל הזמנים וכו' וכו', וממילא הוא גם יותר חכם מהאיש החכם ביותר. כי מי שמבין את הסוד של הצמצום על בוריו, מי שמבין באמת איך צומצם, איך מחובר, מה מחובר, מה היה לפני הזמן, איך הזמן היה קיים לפני הזמן, כי אנשים, כי מה אומרים? אומרים, הזמן נוצר יש מאין. אבל אם הוא נוצר יש מאין, זאת אומרת שהפוטנציאל של הזמן היה קיים גם לפני הזמן. אז איך הזמן היה קיים כפוטנציאל לפני שהיה זמן? איך הוא היה קיים אז? ואיך הפוטנציאל הזה נפרד מדרכת פוטנציאל ומכוח יצא אל הפועל? ומי שמבין את כל זה הוא החכם הגדול ביותר וכו' וכו'. ואת זה הוא נתן להם במתנה גמורה לדרשה שתחיו חיים טובים כמוני עם כל החידות ועם כל השירים ועם האהבה שיש בין הזמן למעל הזמן. ושיהיה לכולם, אנחנו נמשיך את המשך, אבל שיהיה לכולם המשך יום של זמן שמחובר מעל הזמן באהבה גדולה ואמיתית. תודה.